עתיד עולם העסקים כבר כאן. פריים, בנייני המשרדים היוקרתיים של קבוצת בסט. בנייני העסקים המתקדמים מגיעים לנוף הגליל. הזדמנות למשרד בפריים לוקיישן, בלב אזור העסקים של נוף הגליל, בצמוד לקריית הממשלה, עיריית נוף הגליל, בית המשפט המחוזי, ובשכנות למוסדות המנהליים של ישראל. בנייני העסקים נמצאים בסמיכות לפתח תחנת קו הרכבת הקלה נופית, לצירים מרכזיים ולמגוון קווי תחבורה ציבורית, בנקודת חיבור אסטרטגית בין חיפה, יוקנעם, מגדל העמק, טבריה ונצרת. הבניינים בני 13 הקומות ממוקמים מעל קומת מסחר, ובה מסעדות, בתי קפה, בנקים, חדר כושר ועסקים שונים. בכניסה למתחם רחבה מטופחת המשלבת בריכות ממים ממוחזרים וריאה ירוקה. הבניין נבנה בדירוג LEED Certified, תקן הבנייה הירוקה המוביל בעולם. בכניסה לבניין לובי גבוה ומפואר. תקרות הקומות בגובה 4 מטרים. הקומות ניתנות לחלוקה במגוון גדלים, החל מקומות משרדים שלמות ועד למשרדים פרטיים, והכל בגמישות תכנונית מלאה. דיירי הבניין יוכלו להתנהל בו באמצעים טכנולוגיים מתקדמים. בכל קומה חדרי ישיבות משותפים הניתנים להזמנה דרך אפליקציית הבניין. מכל המשרדים נשקף נוף מרהיב, כולל מהמרפסות הקומתיות הממוקמות בפינות הבניין. החלונות ניתנים לפתיחה ומאפשרים ליהנות מאוויר צח. בקומת החניון כ-600 תאי חנייה המשלבים עמדות טעינה חשמליות. לנוחותכם, מעליות נפרדות מהחניון לקומות המשרדים וללובי הבניין. לבאים באופניים, חניית אופניים המשלבת לוקרים ומלתחות. בגג הבניין, רופטופ עם פינות ישיבה לנטוורקינג באווירה שמימית. ניתן גם לשבת ורק ליהנות מהנוף, או לקיים happy hour מול הנוף הקסום. סטנדרט מצוינות הביצוע של בסט. איכות תכנונית ויוקרה עיצובית. סביבת עבודה דינמית, חדשנית ומעוררת השראה. מקום למפגש יצירתי ומעוף. פריים, סביבה עסקית מושלמת לעסקים, עכשיו בנוף הגליל.